וחורף בריא, אני מקווה, בתוך הלילה הקפוא הזה בירושלים, שאנחנו יושבות פה בבית אביחי, בית לתרבות, יהדות וישראלית, ואני שמחה לארח אותך, חלי טביבי ברקת, במפגש שני מתוך הסדרה אני ואתה, אני ואת, נשנה את העולם, שאלה בעקבות אותו השיר ששמענו כרגע, האומנם בתוך מעשים, יוזמות, פעילות והמון אנרגיות, שאנשים וקבוצות משקיעים אפשר לשנות את העולם. היום אנחנו נעסוק במוות המיותר בענף הבנייה. נדבר בעצם על מה שצריך להתרחש מצד ההבטחה ונעלי העבודה, העקיפה, הפיקוח, וגם גורמי המשפט שבידי המדינה יכולת להפעיל את כולם, ונשאלת השאלה האם היא מפעילה. מה קורה עם המוות בתחום הזה במהלך העשורים האחרונים, היחס אל הפועלים, ונשאל עוד מעבר לזה, לא את הכל אני אגיד עכשיו. ממש היום יוצא גם תחקיר שנזכיר אותו, לאט לאט נביא את הדברים. חלי, את איתנו כאן מכיוון שאת שותפה בתוך הנעת הכל שהמוות הזה הוא בתכלית מיותר. מיד נדבר על זה. אני רוצה רק לספר לנוכחות ולנוכחים עלייך. אז עשית דברים רבים ואת עושה דברים רבים. בתוך הזירה החברתית הישראלית, את מייסדת ומנהלת את מיזם הלוז העברי, את יושב ראש רשות הרבים, שהיא רשת של 35 ארגונים בתוך ירושלים, של ההתחדשות היהודית, ניהלת את בית הלל באוניברסיטה העברית, ייסדת את בית המדרש לזמרי ישראל, ידידי השכחת למשל, חברה בוועדות תרבות, ומשפיעה על ההתפתחות גם של הזהות הישראלית היהודית, וגם בהקשר של זהות מזרחית. על זה עוד נדבר אולי לקראת הסוף. כיום את מנהלת את מרכז המנהיגות למובילי ומובילות דעת קהל לחיים משותפים במכון שחרית, ואת בוגרת התוכנית שם של 120. וכשאת יושבת כאן, אני רוצה להתחיל את השיחה מהמקום האישי שלך, מהקשר האישי שלך לנושא של המוות המיותר בענף הבנייה. כן, אז אני קודם כל יושבת כאן כהבת של חיים טביבי זיכרונו לברכה. אבי חיים טביבי זיכרונו לברכה עלה לארץ מפרס בגיל 17, וישר שהוא עלה הוא חיפש איך להיות פעיל בהקמת המדינה. ממש הוא ראה בבנייה של ארץ ישראל שליחות ציונות, ואבא עבד בסולל בונה בירושלים, הוא בנה את מלון אייט בתקופה שבה הוא נפטר ונהרג. תמיד אמא אומרת לי, חלי, לא מת, לא נפטר, נהרג, צריכים לשים את המילה המדויקת. ומלבד זה שאבא היה מנופאי בסולל בונה, הוא גם היה יושב ראש ועד העובדים של סולל בונה ירושלים, וחבר ועד העובדים של סולל בונה ארצי. ואמא הייתה אז בת 29, אבא היה בן 34, אני הייתי בת 7, אחי הראל בן 5, אחותי נחמה תינוקת בת שנה וחודשיים, ואמא הייתה בחודש שישי להריונה של הריונם של האחים התאומים שלי, שהם נולדו ממש בסמוך למוות של אבא. והיא ביקשה מאבא שינסה לחזור מוקדם יותר, כי צריכים לרכוש עבורי ספרי לימוד לבית הספר, וגם עבור אחי הראל שהוא היה אמור לעלות לכיתה א', וגם כי די קשה עם שלושה ילדים קטנים שאחת מהם תינוקת ולהיות בהיריון של תאומים. ואבא השתדל מאוד לענות לאמא לבקשה, והוא עלה למנוף שלו, ואחר כך הוא ביקש מחבר לנסות להחליף איתו את המנוף. הם ירדו לישיבה מאוד חשובה שהייתה להם, זו הייתה תקופה של עיצומים בסולל בונה, והחבר שכח להתקן אותו שיש תקלה במנוף, בדלת המנוף, שהתקלה לא באשמת החבר אלא באשמת המהנדס שבדק יום למטה והכריע שהמנוף תקין, או של מי למטה הוא בדק, אז מי למטה הוא הסתכל כלפי מעלה למנוף וחתם המנוף תקין.
בכלל פיקוח תדיר שהיה אמור להיות, רשלנות מבחינת איך שהצירים של הדלת, ובמקום שבעה צירים לדלת היו רק שניים, ושאבא פתח את דלת המנוף, הדלת ממש עפה מהרוח, היא נטרקה חזק, אבא החזיק חזק בידית של הדלת, ונפל עם הדלת למותו, מטרים רבים, רבים, רבים. ואז ככה כתבתי שיר שאת פרסמת לקראת המפגש שלנו היום, שבה ממש תיארתי איך מודיעים לנו שאבא נהרג, לקחו אותנו בערב לדודים ולדודות, ואחר כך יראו לנו ככה בשכונה מסביב את כל מודעות אבל שלאט לאט נפנים ונבין. ואני זוכרת הבית של אמא, הבניין ממש בצורת חטא, שלושה בניינים, והבניין האמצעי הוא הבית שבו אנחנו גרים, ויש שביל באמצע. אני ממש זוכרת שירדנו מהרכב עם דוד שלי והלכנו אחריו, אז כולם פתחו עבורנו את השביל ממש כמו קריאת ים סוף, ואחרי שאנחנו עברנו סגרו אחרינו את השביל, וממש אני לא אשכח את הזעקות שבר ובכי, ושאלינו למעלה, אמא עם הבטן הכבדה קמה וחיבקה אותנו. לא היינו בהלוויה, לא הייתה לנו יכולת לסגור מעגל, ואני עד היום מצטערת, אבל אני מבינה את אמא על ההחלטה. האחים התאומים שלי, כמו שאמרתי בהתחלה, נולדו סמוך למוות של אבא, שבוע וחצי לערך אחרי תום השבעה, וכלידה מאוד מוקדמת הם נולדו כבעלי צרכים מיוחדים, ועד היום מן הסתם כל מי שמבין את עולמם של בעלי הצרכים מיוחדים, זה רק דבר שקצת יכול להשתפר ולא משתנה ולא מתוקן באופן מלא. שאבא נהרג, זה פתח מהדורות חדשות, זה היה הידיעות הראשונות בשערים של העיתונים, פתחו עם זה גם מהדורות של תוכניות רדיו למיניהם חדשות, ובשנים האחרונות אני רואה וחשה את הזילות בחיים של עובדי הבניין, את עד כמה הם הפכו להיות עובדים שקופים, איך להם אין את אותה אותו מקום לחיים שלהם, שהם קיפדו אותם, למשפחות שלהם, בחדשות או בטיפול, וראיה לכך שבאמת התאונות מתרחשות בזו אחר זו, באין מפריע, ואנחנו הופכים להיות יותר ויותר אדישים, ממש חומות אדישות. ואותם תפסריטים גם חוזרים על עצמם, כלומר, יש גיוון לכאורה בתאונות, אבל יש גם ממש את אותם דפוסים שחוזרים ולא נפסקים. שזה גם המצב של עובדים שקופים, וגם לכאורה הדפוס, לכאורה שקוף, והוא תופס את מקומו. נכון. רוב הנפילות, רוב התאונות עבודה בענף הבנייה, הם כתוצאה מנפילה מגובה. מתחילת שנה, הנוכחית, ינואר, אנחנו בינואר, הראו 11 תאונות עבודה, מתוכם 8 נפילה מגובה. כן. 8 נפילות מגובה. זה לא נתפס, וזה כן, זה הדפוס. זה לא נתפס, כי מדובר כאן על 4 עשורים כמעט אחרי פטירתו. נכון. של אביך, ושזה עדיין מתרחש באופן הזה. תודה רבה על השיתוף בכך. אני מציעה שנקרא את השיר של אלי אליהו, הפועלים. הדס זה מקור מספר 1, מי שהיו שבוע שעבר מכירים שאני מבקשת עזרה טכנית שיעלה הטקסט לכם ותוכלו לקרוא איתנו. אני רואה אותם נפלטים עם שחר, ממסעיות, האפר, ממנו באו, ואליו ישובו בסופו של דבר. אני רואה אותם ניגפים בפיגומים, נחבלים, בחבלים, נוטפים כעטלפים מכתפי המנופים. הם לא מפה, שפתם אחרת. הם לא יגורו בבתים שהם בונים. אני רואה אותם עם ערב, אוכלים את לחמם, בזיעת הפעם קווים לאיתם, כבדלי הסיגריות הגוססים, שם שומטים מידם. אני רואה איך נפלה רוחם בחומר, איך נכבשה נפשם בלבנים. לפעמים הם ישנים פה בלילות, בלי דלת, כשהבית עוד שלד. לפעמים אחד מהם נופל ארצה, או כדי להתפלל, או כדי למות. וואו.
קורע לב, ושיר כל כך מדויק. היום רצתי, ממש, רצתי לרכב, ירד גשם אז, וקור, שמש פשוט חדר לעצמות, ושהגעתי לרכב, ממש התאמצתי ללחוץ על הקודם, כדי להתניע את הרכב, והייתי צריכה להפשיר את הכפות ידיים, ממש, שצבעות יפשירו, בשביל שאני אוכל להתחיל לנהוג, וכמו כל כמעט יום, שקר, או שיש חום אז, תמיד עולים לי לראש עובדי הבניין, אני ממש רואה אותם לעיני רוחי, וחשבתי עליהם, איך הם עובדים בקור הזה, ללא תקרה, ללא קירות, והוא כתב, כשהבית עוד שלד, כן. בטח ובטח בלי חימום או בלי יכולת להתחמם, והם צריכים להחזיק בבטיחות חפצים חדים ומסוכנים, ולדאוג שהם לא יפלו מלמעלה על החברים שלהם למטה, לא להיפצע. ואנחנו רואים את, באמת את תאונות העבודה, המקצים הבאמת דרמטיים, הם בחודשי הקיץ, או בשבועות הקיץ של החום הקופח, או בחודשי החורף. במצבי קיצון. ממש, מצבי קיצון, שאם כל אחד מאיתנו רק יחשוב איזה סוג עבודה יש להם, ועד כמה הם סובלים בשגרה, אולי תהיה לנו קצת יותר אמפתיה ויכולת לעזור להם. תודה, תשמע, בתוך המיזמים על אמפתיה, וממש מפגש עם הפועלים מעבר לקריאה הרחבה. אני רוצה להזכיר אבל שכנקודת מוצא בתוך תרבות יהודית ישראלית, מחויבות למורשת כתובה, יש דברים מאוד ברורים בספר דברים, כף ב' פסוק ח'. כי תבנה בית חדש, עמוד 11, הדס. כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך, ולא תשים דמים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו. החובה הזאת להניח מעקה על הגג, זה לא איזה תחכום ארכיטקטוני שאפשר להגיד התפתחות מאוחרת בתוך האנושות, טקסט ותיק שמדבר על החובה הזאת. ועוד, כמדרש אגדה על התורה, נאמר, ולא תשים דמים בביתך כי ייפול הנופל ממנו, מן הפסוק, למה הכוונה? ראוי היה זה מששת ימי בראשית. התכנון היה כנראה שמי שיפגע זה מששת ימי בראשית. אלא ייזהר שלא תגלגל חובה זו על ידך ותיקרא חייו. את, אל תביאו את המצב שאדם ייפגע ימות בגלל המחסור הזה במעקה. גם אם יש איזה מכתוב שזה אמור להיות, מהצד שלכם אתם לא אמורים להיות מעורבים. זה קצת כמו השאלה של הרמב״ם על הכבדת הלב של פרעו והבחירה החופשית. כלומר, יש כאן חובה מוסרית לעשות את המעקה ולהגיד, אנחנו עושים את המקסימום, וברור שהמעקה כאן, קודם כל הוא מוחשי באופן מאוד ברור, וגם הוא מטאפורי על כל הריתמה שצריך לשים, הקסדה שצריך לשים, כל מיני נעלי, מי עולה ומבדעים בין בכל, בין בכל מיני נעלי עבודה שאמורים ליצור את הביטחון, מה שאנחנו גם מכירים בהמון ענפים בארץ, של ביטחון וניהול אזרחי או חברות שדואגות לעצמן, הן יודעות לקיים נעלי עבודה. אני אפילו מזכרת באחת מחברות ההייטק בארץ, שכשיורדים במדרגות ולא אוחזים במעקה מצד שמאל, מקבלים הערה מהמנהלים, כי זה עשוי להביא, כן, לכזאת תאונה, ובטח כשיש מצב חירום, כי זה ישראל. עכשיו, ברור שכדאי לרדת מדרגות בביטחון, אני לא ארר על זה, אבל אם הנהלים היו נעקפים ככה, על מי שממילא נתונים בסכנה, ולא בעלייה יומיומית וירידה יומיומית במדרגות, בחדרי מדרגות, אלא באמת בשטח של בנייה, אז היו תוצאות, וכל הזמן נשאלת השאלה, איך זה שהבעיה ידועה, הנתונים גלויים, דוחות נכתבים, יש התחייבויות ממשלתיות של ממשלה, כל הממשלות מתחייבות, שרים לוקחים את זה על עצמם, והמציאות בשטח זועקת. אני רואה את הטקסטים האלה, וקודם כל, אם נסתכל שוב פעם, על כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך, יש פה מצוות עשה, ולצידה מצוות לא תעשה, ולא תשים דמים בביתך. ושוב פעם, התורה, למרות שהיא נותנת גם את העשה, איך תמנע, את הכלי למניעה, ואת האיסור, היא חוזרת עוד הפעם, בעוד פסוק שבאה ונותנת את החזרתיות הזאת, לתת לנו
דגש עד כמה החיים של אדם הם חיים חשובים, ועד כמה זה גם בידיים שלנו. אנחנו מדברות כרגע על חברות קבלניות, על יזמים, על גופים גדולים שבונים, לא, זה גם אנחנו שבונים את הבית שלנו, בין אם זה בית חדש, או בין אם זה בית ישן שקנינו, או בין אם זה בית שקיבלנו בירושה. אנחנו מצווים, כל אחד ואחת מאיתנו, נשים מעקה לגגנו, לדאוג שהבית שלנו יהיה בית שתהיה בו ברכה, שברגע שמישהו בונה לנו את הבית, הוא לא יערוס את הבית שלו. שהם לא יאבדו את החיים שלהם על מנת שלנו יהיה בית. והחובה הזאת היא על כמעט כל אחד מאיתנו, בעזרת השם, שכל אחד מהצופים שלנו יזכו לבנות בית או לקנות בית או לרשת בית. אבל אז אנחנו מחויבים גם בשיפוצים, גם בבנייה, לשמור על החיים של אנשים. כן, אני באמת בהקשר הזה רוצה להגיד, הרי ירושלים רק עברה יממה עכשיו, אולי עוד כמה יממות שעולים כל כך הרבה לגגות בגלל דודי השמש, זה דבר שהוא ממש מחויב במציאות. אז באמת גגות על בניין מוגמר יש את זה, בשביל טופס 4 אין ברירה וזה צריך להתקיים, אני אומרת באיזה מימד ציני, למה בזמן הבנייה הדבר לא בהכרח מתנהל עם אותו מעקה שנדרש בצורות שונות. נכון. ואני רוצה לשאול אותך מה החזון שלך לגבי התחום הזה, המוות המיותר קיים, הרבה אנשים, נזכיר אותם, אנשים שפעילים, עיתונאים שחוקרים, גופים, ארגונים, מיזמים שפעילים, אני רוצה לשאול אותך מה החזון שלך שיקרה כאן? אני חושבת שדבר הנכון שיקרה כאן זה ששלושת המגזרים ידעו לעבוד ביחד, המגזר הציבורי, המגזר העסקי הנדל"ני, והמגזר החברתי. וממש בשנים האחרונות אנחנו זוכים לעדנה ולהתחדשות שבאמת חברות שארגונים מהמגזר השלישי אומרים די, קצה נפשנו, אנחנו לא יכולים לראות את הערג הזה ואת העובדים השקופים, בין אם שאינם יהודים ובין אם הם יהודים, חיי אדם הם חשובים. ורק אם שלושת המגזרים ידעו לעבוד במשותף, פלוס עזרה של כל אחד מהציבור שיכול בעין בלתי מזוינת להסתכל ולראות את הליקויים, ואנחנו נוכל לתת גם הסברים פשוטים איך אפשר לראות את הליקויים. אם הם ידווחו, אנחנו נצליח. אז בחזון זה להעלות מודעות קודם כל לתופעה. לא להוריד את זה מסדר היום התקשורתי. לדעת לבנות נכון ולתעד נכון את התאונות עצמם, ללמוד ולהפיק מהם לקח. כיום הממשלה מסתמכת על דיווח של המעסיקים, ויש אינטרס גדול מאוד של המעסיקים לא לדווח על כל תאונה. אז הם, במקום זאת, אם מסתכלים על הנתונים של מד"א ובתי החולים וארגונים כמו קו לעובד, או הקבוצה למאבק בתאונות עבודה בענף הבנייה בראשות הדס תגרי, רואים תמונה שהיא שונה מהתמונה שהמדינה מציגה. וגם בוא נזכור שהמדינה לא מכילה פיקוח מעבר לקו הירוק. רק בשנה האחרונה נהרגו 13 עובדים מעבר לקו הירוק בהתנחלויות, והם גם לא מפקחים והם גם לא נותנים עליהם נתונים. אז התמונה היא הרבה יותר רחבה. שהמדינה גם מודעת לאותה לקונה, כי בדוחות שאני קראתי מ-2015 ומסוף 2021, זה נאמר שם, אבל לא מוצא פתרון, זה קצת מעבר לקו הירוק. צריך לטפל, אנחנו אחראים, אבל צריך לטפל בלי, כאילו אין להם את האחיזת שיניים. החברות היזמיות והקבלניות, היום משיטות את הכנסות שהם מקבלים, על חברות הביטוח שלהם. דבר שחייבים לעשות, זה שיהיו אישומים, כתבי אישום, וכמה שיותר עצורים. אדם נהרג תחת חברה, שבאחראית על האתר בנייה, היזם הקבלן צריכים להיות עצורים. רק שיראו עצורים, החברות עצמם ידאגו. ידאגו על הכיסא שלהם, ידאגו על הרישיון שלהם. היום הממשלה, בשנים האחרונות, יצרה כלל שעל פי רישום של רשם הקבלנים, ברגע שיש עבריינים סדרתיים, הם יהיו רשומים ברשם הקבלנים, ואז הם לא יוכלו להשתתף במכרזים של המגזר הציבורי, של המדינה.
זה נשמע מאוד מרתיע. נשמע מאוד מרתיע, אממה. רשם הקבלנים בשנה האחרונה לא קיים שימועים, לדוגמה, מאפריל. אולי לא היו תאונות. הלוואי. גם מבחינת יחידת פלס אפשר להגיד, אולי לא היו תאונות. הם חקרו אך ורק 4% מכלל התאונות שהתרחשו. כן, תראי, הדסה העלתה כאן שעוזרת לנו את מה שעורכת הדין הדס תגרי שיתפה היום את הציבור בתחקיר משמעותי שעלה בארץ, בדיוק על התמונה הזאת שאנחנו מכירות, שלכאורה צריך לתת את הדין, לעשות דין, אבל זה לא נעשה, ואז המסר החינוכי שעובר כאן, זה לא באמת מרתיע, למה להיצמד לכללים, ואותו יחס שקוף ממשיך. נכון, נתן. להבין שאם אנשים בסוף לא משלמים בחירות שלהם ומעריכים את חיי האדם וחוזרים ישר לפעול ועוד לא רק לפעול, לפעול ולהמשיך לקבל צווי בטיחות כי הם עדיין לא מתקנים את אותם ליקויים, זה אבסורד. אנחנו רואים את הרשויות המקומיות משקיעות בפיקוח על דברים כל כך פעוטים שאינם חיי האדם, כמו חנייה, שלטי חוצות של עסקים, האם הם הוציאו שולחן וכיסאות החוצה, נכון. האם ישנו פה, ישנו שם. הלוואי והיו קצת נכון. מקדישים גם מכוח האדם וגם מהזמן וגם מהמרץ של, של המועצות והרשויות המקומיות לטפל בעוולה הזאת. אנחנו הקימו את יחידת פלס, לקחו מתוך זרוע העבודה ופקחי הבטיחות, לקחו כוח אדם, בכדי שבאמת יהיה שינוי אמיתי. ועדיין, גם שעוד לקחו מהם כוח אדם, אנחנו רואים שאנחנו נמצאים במצב מזעזע למול תקנות ה-OECD, שהם סוברים... הנוסחה של, לפי הנוסחה שלהם אמורים להיות לנו במדינת ישראל 370 פקחי בטיחות שנותנים שירות ל-69,000 בתי תעשייה ואתרי בנייה. בפועל יש אך ורק 80. יש 15,000 אתרי בנייה, 80. לעתים מגיע פקח בטיחות אחת לשלוש שנים כן. לאתר בנייה, זה לא יעלה על הדעת. אני רואה את הארגונים של המגזר השלישי באים ועושים פעולה, אם זה פועלת צדק. אז רגע לפני, אז נגיד באמת, דס, אם תוכלי לעלות מעמוד 7 את התמונה כי אבן מקיר תזעק. וזהו, אז אם תוכלי לספר עכשיו על המיזם הזה שעלה בשנה שעברה ב... תלפיות באזור התעשייה, בשיתוף פעולה של ארגונים ויזמים חברתיים ואנשי יצירה, ולשתף בקריאה שעולה מהקיר הזה. קודם כל זו יוזמה של ציפי חורי ועודד רון, שהם חשבו מה לעשות עם זה במסגרת תוכנית עמיתים בארטמן. של רבנות ישראלית. של רבנות ישראלית. וציפי התייעצה עם האמן... דוב אברמובסון, מה אפשר לעשות, והוא הציע לשים קיר נצחי שמונע ולא מנציח, אלא גם וגם. תלבדתי להגיד שמונע ולא מנציח, בסופו של דבר יצא גם וגם, כי אבא שלי מונצח על הקיר. אבל זה קיר שהמטרה שלו היא להעלות מודעות לתאונות העבודה בענף הבנייה, ויש שם משחק, במדרש אל תקרי בנייך אלא בונייך או אל תקרי בנייך אלא בנייך, אז זה מה שנעשה, כן, זה היה פסוק בחילוף. יצר את האיור אלעד ליפשיץ המוכשר מאוד מהר מהסטודיה של דוב אברמובסון, וזה קיר ש ממנו יוצאים מאז להרבה מאוד פעולות אקטיביסטיות של ארגונים מהמגזר השלישי, להתנדב בקרב פועלי בניין, באתרי בנייה, שפעילים לנגיד לדוגמה קולנה ירושלים, כן. ומעגלי צדק, התאחדנו עם פועלי צדק, לחלק בימות הקיץ החמים קרטיבים ומים וזכותונים בשלל שפות. אנחנו כל הזמן מדברים על זה, אבל קצת ליד, מדברות על זה ערב, קצת ליד. זכותונים, בשונה מקרטיבים שאנחנו יודעים מה זה, אז זכותונים את העניין שהזכויות כתובות בעצם
פועלי בניין ובשפות שלהם, כלומר, וככה זה לא מעל ראשם, כי לכאורה כשאנחנו יושבות כאן, בבית שלאחר שלדו, בנוי, בטוח, בתוך החורף, לנו זה לכאורה לא נוגע באופן אישי, סיפור שלך היה ופועם בך, אבל יש עדיין את אתרי הבנייה, ובהליכה שאת מתארת, וחלק מתלמידי ירושלים, שממש לאחרונה הלכו ופגשו, גם עם עוד תלמיד עמית, בתוכנית רבנות ישראלית, מתן חיית, ועם עוד אנשים נוספים, בעצם יש משהו בלספר לעובדי בניין עצמם על הזכויות שלהם, זה גם להכניס את המודעות ואולי לייצר לחץ כתנועת מלחציים חיובית שתביא לשינוי. אז מה שאנחנו עושים במפגשים האלו עם קולנה ירושלים, עם קאמל ג'ברין ודרור עמדי, אנחנו מגיעים לאתרי הבנייה האלו, מחלקים את הזכותונים שהם לא רק זכותונים, הם גם מידעונים שנותנים עזרה בכללי הבטיחות, ממש איך להתנהג בחום הקופח, איך להתנהג בקור. לצד זאת, נגיד עם מה שציינת מקודם, ממתן חיית בבית ספר קשת, כן. חילקו בחורף כובעים. עכשיו, יש בזה כמה דברים, כמה אמירות. האחד, באזור שבו אנחנו גרים, פועלים, לומדים במקרה של בית ספר קשת, ישנם אתרי בנייה ופועלי בניין, שכמו שאמרנו, או שקר להם או שחם להם, בכל מקרה הם עובדים עבודת כפיים אינטנסיבית, קשה מנסו, ועם כל אחד מהגופים שנמצאים באותה שכונה, או האנשים הפרטיים, רק ירימו רגע את הראש, יפתחו את הלב ואת היד, מים, כלום כסף. כן. אבל אמירה כל כך גדולה. כן. שלי זה פוגש אותי במקום שבבית שבו אני התחנכתי, עברנו... לרמות, כשהייתי בדיוק נבנתה, וחונכנו שבצהריים מוציאים החוצה כוסות עם בקבוק מים, ולפעמים מכינים קפה ונותנים לפועלים. מדובר על ראשית שנות ה-80, האמא שחינכה אותי נפטרה כחודש לאחר אוויר, אנחנו נוסעות את היתמות בערך את אותו זמן. באותה שנה. כן, באותה שנה, וממש, בתחילת 84, כן, נפטרו בקיץ ההורים שלנו, אז בתחילת 84 כשעברנו, זיכרונה לברכה, כשעברנו לרמות, אני זוכרת שהייתה בבנייה, גם הבית שלנו עוד היה בנייה, כן, זה שנות ה-80, ככה ירושלים הייתה, זה היה להוציא החוצה את השתייה ומדי פעם ירקות, לא רק שאצלנו, כן, שהסתובבו בשכונה. אני חושבת פתאום בפרספקטיבה, כשעסקנו והכנו את המפגש, חשבתי על זה שגם הזירה הישראלית הפכה לנפיצה באזור של מה קרה עם פועלי הבניין, יחסי יהודים פלסטינאים, מה שקרה כאן בכל העשורים האלה, כי אז הפועלים שאני פגשתי ברמות לא היו יהודים, היו ערבים, ויכול להיות ששם התחיל איזשהו חיץ קיים, הפועלים השתנו גם באזורים של יהודים ללא ישראלים בכלל, ולכאורה כמו איזה מגדל בבל והשפה גלולה, ויש איזה ערלות לב, אבל האמת היא שאני לא בטוחה שזה הסיפור, אני חושבת שנפל דבר, זה הביטוי היעה, לא כדבר שמקטין את אוויר, כשהוא נפל אל מותו, זה דבר משמעותי, ומשהו קרה באמת בערלות שהייתה, שהיא לאט לאט יצאה, ובאמת המחווה הפשוטה של להוציא מים אל הפועלים ולראות אותם ולהגיש את הקפה השחור לא רק לחשמלאי או חשמלאית שאצלך בבית, אלא גם החוצה, זה באמת גם לחנך את הציבוריות הישראלית. ברור שהפתרון הוא לא בזה, אבל שוב, כתנועה רחבה שיש כמה מעשים ושרואים, זה גם משדר לא רק את הזכות, אלא יש מי שרואים כאן באזרחים שמבחינים באנשים נוספים, בעלי אזרחות או בעלי ויזה לעבוד, כלומר... תראי, הפתרון הוא גם בזה, כי אנחנו בעצם בנתינה הזאת אומרים להם, החיים שלכם משמעותיים. מדויק יותר. החיים שלכם חשובים. הכסף שאתם מביאים הוא חשוב, אבל בסופו של דבר, גם אם הגעת מסין, מרומניה, מאוקראינה, מתאילנד, לא רוצים רק את הכסף שלכם, מחכים שתחזרו הביתה. גם אם הגעתם מהרשות הפלסטינית, רוצים, הילדים מחכים לכם, ההורים שלכם, האחים שלכם, הראיות שלכם, מחכות לכם, רוצים שאתם תחזרו הביתה. ויש בזה אמירה, תזכרו את עצמכם, כשעובדים עבודה קשה, אינטנסיבית, יומיומית, שגרתית, הרבה פעמים קל ונוח, לשים בצד את כללי הבטיחות, ואני לא רוצה להשים פה כרגע את עובדי הבניין, אבל לעתים
מינורית גם להם יש חלק, לפעמים הם יורידו את הקסדה, או ישענו על הפיגום, שמלכתחילה הפיגום היה לא תקין, כן. וחסכו בתקציב של בניית הפיגום, ועקפו ככה כמה כללים. אבל יש גם עוד תפקיד חשוב, זה לא רק שכל אחד ישמור על עצמו, זה גם כל אחד מהם יכול לשמור נכון. אחד על השני, שיש ערבות הדדית בתוך תהליך הבנייה בין החברים הבונים, הם יכולים להיות כוח שומר, מגן, וממש מחיה אחד את השני. אז יש פה אמירה, חברים, אנחנו רואים אתכם, תראו אתם את עצמכם, תראו אתם אחד את השני, תראו אתם המעסיקים, הקבלנים, קבלני הבטיחות, מנהל העבודה, אנחנו באים לכאן ואנחנו נשוב לכאן, כי אנחנו בית הספר, קשת, בשכונת, כך וכך, נחזור למקום שלכם, כי אתם בונים לידינו, ויש לנו יכולת לבוא לבקר אתכם, ולראות מה שלומכם, והנערים והנערות המקסימים האלו, אמרו למנהל העבודה באותה, באחת ההתנדבויות, "היי, למה הוא בלי קסדה?" וכך, יכול להיות שלנו יש איזה מנגנון צנזורה, הנערים ישר שואלים, והם דורשים תשובות, וישר רוצה כלום מלמטה, למעלה, זה איך תשים, תתחבר לקו החיים, היה לנו באתר אחר. אנחנו באמת יכולים לראות איך, בחזון, איך יש תפקיד חשוב לאדם הפרטי, למשפחה, לקהילה השכונתית שבתוכה נמצאים אתרי בנייה עצמם, לרשות העירונית, לרשות הארצית, המחוקקת, הממשלתית, שיכולה לתקן בתקנות, בחקיקה, להפעיל את הרשות הלאומית שמדברים עליה, של ועדת אדם עוד משנת 2014, אז הכריזו ממש לאחרונה שתוקם הרשות הזאת, אני מחכה לה בכיליון עיניים, נקווה נכון. לטוב, הוקמה גם לאחרונה ועדה, ועדת משנה לבטיחות בעבודה, גם מקווה שאנחנו נראה שינויים משמעותיים. אבל רק מלהגיד ועדת הכלכלה, ועדת העבודה, ועדת משנה והרשות לאומית, ולהגיד את כל מי שמטפל בדבר, זה להבין שאין זרוע אחת שאמונה על הכל, שמסתכלת על הכל מלמעלה. אני רוצה רגע להתייחס למקור של גיא ליברמן שכתב את זה בעיתון ב-2019, והוא אומר, זה לא נעים, אבל חובה לדבר על סטטיסטיקת המוות באתרי הבנייה. הוא ממש מתמצת את הדבר הזה, שאולי מספר למה המבט לא מופנה לשם והאחריות. אף אחד לא רוצה לעסוק בהרוגים, פצועים ותאונות. לרובנו יש את הפריבילגיה לעצום עיניים. אלא שלמנהל הבטיחות שבמשרד העבודה אין ממש את הזכות הזו. בטח לא במצב הקיים בשטח. 41 בני אדם נהרגו באתרי בנייה בשנה שעברה, כלומר ב-2018. 3 מהם עוברי אורח. כחלק העבודה של מנהל הבטיחות לשנה הנוכחית, הוצב יעד יקר של הפחתת 10% במספר ההרוגים. יעד גבוה, נמוך, אפשר להתווכח, לדעתי אומר, זה נמוך. אבל כך או אחרת, הנתונים מחרידים, 23 הרוגים, מתחילת השנה, כשהוא כותב את זה, ב-2019, ועוד יחסית בתחילת השנה. מספרים הם עובדות שמסייעות לנו להסתכל למציאות בעיניים. הזעזוע שעוד ועוד אנשים חשים כיום כשמדברים על אתרי בנייה בישראל, נובע לא מעט בשל אותם מספרי מוות שמאחוריהם פנים ושמות, ועדיין מספרים שמספרים בשנייה אחת, ולמי זמן היום? את כל הטרגדיה. המספרים האלה הם גם הבסיס להבנה של לאן ממשיכים מכאן ולאן אנחנו רוצים לשאוף. ולכן הוא אומר, לקבוע יעדים למוות של בני אדם, אולי זה עיסוק נוראי, אבל כורח שנובע מהמציאות הבלתי אפשרית. עכשיו, הטקסט הזה הוא פשוט נכון, הוא מ-2019 והוא רלוונטי לגמרי, רק צריך לעדכן את המספרים. ואני חושבת כל הזמן כשאנחנו מדברות על בבא מציעא למשנה, והדס מדובר על מקור בעמוד 11. הסוחר את הפועלים ואמר להם להשכים ולהעריב, מקום שנהגו שלא להשכים ושלא להעריב, אינו רשאי לחופן. כלומר, מה עם הרגלי העבודה? שם כך צריך להתקיים. כלומר, הסדר זונים הוא בעצם למרחב. מקום שנהגו לזון, יזון, ידאג לאוכל. לספק במתיקה, יספק הכל כמנהג המדינה. כמו פזמון חוזר, אנחנו נוכל לשמוע את זה. מעשה ברבי יוחנן בן מתיה, שאמר לבנו, צא, סחור לנו פועלים. הלך ופסק להם מזונות. וכשבא אצל אביו, אמר לו, בני,
אפילו אתה עושה להם כי סעודת שלמה בשעתו, לא יצאת ידי חובתך עמהם, שהם בני אברהם, יצחק ויעקב. כלומר, אתה מרגיש כל כך בסדר שהחלטת מה אתה נותן להם את מזונותיהם, ואתה מרגיש בטח גם לפנים משורת הדין, אתה צריך להבין, גם הסעודה הכי רחבה של המלך שלמה, אתה צריך להבין שיש כאן בריאות שלמות, כולנו, כן, בני אדם, כולנו צאצאים מאותו מקור, וזאת החובה האנושית, לראות אותם בצורה כזאת, ולא להגיד, טוב, טוב, עשיתי את מה שצריך. אלא, שעד שלא יתחילו במלאכה, צא ואמור להם, על מנת שאין עליכם עליי, אלא פת וקטנית בלבד. כלומר, הוא אומר, זה מה שאני נותן לכם. רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא היה צריך לומר, הכל כמנהג המדינה. כלומר, לכאורה לא צריך להודיע להם מה אתה מתכוון לתת, וזה מה שיש לי, וזה בקרה רחב, וזה בצמצום. כי מה שצריך לעשות, זה בדיוק את מה שנהוג במדינה. עכשיו, בעצם זה טקסט שאמור להיות מופת, שאומר, מנהג המדינה, יש לכם מה ללמוד, איך להתייחס, מה ראוי, ואיך לזון, לחלקל בתמורה לפועל יומי, פועל שבועי, פועל חודשי. וכשאני חושבת על הטקסט הזה, תוך כדי שאנחנו מדברות, אני אומרת, אני רוצה לעשות ככה, מה מנהג המדינה? מה הדפוסים במדינה? מה רואים? ובדיוק אפשר לראות, כן? כמו באנישה קולקטיבית, אז ההתקת וההתקה התנהגות קולקטיבית, שאם במדינה יש העלמת עין, ואין עקיפה, והפיקוח הקיים לא יכול בכלל לתת את המענה, ולא מקיימים את המאמץ, אז בעצם זה היחס שהם מקבלים, זה לא בצד הראוי, זה בצד הבזוי, וצריך היה לראות אותם עין בעין כבני אדם, אבל בעצם יש בזה משהו שכמו שהמשלב הלשוני של גיא ליברמן, הוא לקח כאן מילים שאנחנו רגילות לשמוע אותם בשפה הישראלית, עברית של טקסי זיכרון, של ימים שהם קדושים לציבור, כן, פנים ושמות, מספרי מוות, הוא אמר, תראו, זה כאן. וההתעוררות הזאת היא אולי לא קיימת במציאות, למעשה. יש את ההתעוררות של בני האדם, יש את הקיר הזה שאמור להרתיע, והוא באמת כמו תמרור הזרה וגם חום הלב, כי אבא שלך מונצח בפנה ובשמו שם. אבל נשאלת השאלה, האם העולם משתנה? אני רוצה להשאיר את זה כאן. אם לא אכפת לך, אני דווקא רוצה לקחת מהטקסט הזה את השורה הראשונה שאת רוצה לחזור אליה רגע. הסוחר את הפועלים ואמר להם להשכים ולהעריב. להשכים אבל. זה זורק אותי למפגש שכל האנשים שהיו במפגש הזה לא ישכחו לעולם. במפגש שיצאנו עם כולנו ירושלים לאחד אתרי הבנייה. ומנהל העבודה אמר, אתם מדברים יפה, ועשיתם לנו שיחה, לשמור על עצמנו, ונכנסתם לנו ללב, אבל בפועל, אתם רוצים לעזור לנו באמת? תטפלו במחסום 300. מה זה מחסום 300? מחסום 300 הוא מחסום ליד קבר רחל. ליד קבר רחל, ממש המקום של האימא שמבכה על בניה. מחסום שמדינת ישראל קיבלה עליו כל כך הרבה תלונות על איך שהוא מתנהל, ו... איך שאנשים, שרה תסלחי לי, אבל היו עוברים בעבר במחסום הזה, לצערנו גם היום, תכף אני אגיע לזה, ממש אני מצטערת על הדימוי, אבל כמו פרות דחוסות בתוך גדרות שרים, אנשים שוברים את הגפיים, ואפילו את הצלעות, זועקים, הם, הוא אומר, מתאר מציאות עגומה, אומר, קודם כל נתחיל בזה שהייתה מציאות עוד יותר קשה לפני המצב היום. המציאות הזאת היא לאור מחאה ציבורית מאוד מאוד קשה, מדינת ישראל השקיעה מיליונים, ממש, יש יאמרו מיליארד, בשביל לתקן את, את הליקויים שיש שם. הם הרחיבו את המקום, יצרו 12 מסופים, מסופים דיגיטליים, אלקטרונים שבהם לוקח עובד את הטלפון שלו, מניח על המסוף, ישר רואים שיש לו רישיון. וואו, זה נשמע מתוקן. נשמע מתוקן, יש בחדר בקרה, ופשוט כולם צריכים עכשיו לעבור בנינוחות, אבל לא. עדיין פועלי הבניין נאלצים בכדי להתחיל לעבוד ב-6 בבוקר, לקום ב-2, ללכת למחסומים. מ-2:30, לעבור לפנות בוקר. כן, לפנות בוקר, כמובן, את צודקת, זה לא מובן מאליו. לעמוד במחסום שהפך להיות רחב ידיים, אבל אז כמו צוואר בקבוק, לאט לאט, הם הופכים להיות טור צר, דוחק, שובר עצמות פעם נוספת. למה?
כי פותחים אך ורק מסוף אחד, ולעיתים נדירות גם שניים. ושוב פעם, אותה תופעה שהייתה לפני שיצרו את ה-12 מסופים האלו, חוזרת ומתקיימת. ושוב פעם, אם אמרנו מי, אז מלבד משרד הכלכלה, ומלבד זרוע העבודה שפיצלו ביניהם את האחריות, יש לנו, ומלבד כמובן משרד השיכון, ויש לנו פה הפעם גם את האחראים על המחסומים, וזה משרד לביטחון וביטחון פנים. תודה שאת אומרת את זה. כמה אנשים יכולים לעזור, לטפל בחלקים שונים ולעזור, כי שעובד קם בשתיים לפנות בוקר, ומתחיל לעבוד רק בשש, הוא מגיע עייף, הוא מגיע מוטרד, הוא מגיע חסר כבוד, מושפל עם חוויה מטלטלת, לעתים הם מסריחים מסיגריות, שהם עומדים אחד ליד השני בצמידות, ומרוטטי עצבים, ואחר כך רק להתחיל את יום העבודה מבחינתנו, כאנשים שהולכים ליום עבודה שאינו עבודת כפיים, זה כבר נחשב צהריים. מדהים שאת אומרת את זה, הבאתי בתוך הדפי מקורות, גם מתוך כתבה עיתונאית שכתב דותן לוי, הדס עמוד 5, לקחתי את תתי הכותרות ב9 הסיבות שמסבירות מדוע פועלי בניין המשיכו למות בישראל. ואני חושבת שאת הוספת כאן עוד דברים, אבל באמת ראוי למנות אותם. תקינה מזדחלת, אין מספיק פקחים, לא סוגרים אתרי בנייה, כנסות מגוחכים, צווי בטיחות לא מחייבים, מחסום השפה מסכן, המשטרה לא בתמונה, ההליך הפלילי מזדחל, אין איסוף נתונים. ואני חושבת שאת אמרת כאן את 10, שבעצם זה המצב של כניסה לארץ מתוך הרשות הפלסטינית, והתנאים, כן, הדרישה הזאת היא להומניות שלא מתקיימת, ובאמת אולי מה שקורה כאן זה תוצר גם של פועלים שמגיעים באופן מוטש אל העבודה, וכידוע שזה ממחוללי התאונות, כמו בתאונות דרכים, אנחנו יודעים את זה. ואני רוצה... יש עוד סיבות. אנחנו הציבור שדוחק בהאצת הבנייה. אנחנו הציבור שעושה ככה ולא רואה את הפועלי בניין. אנחנו הציבור שרוכשים בתים ולא רוצים לדעת אם מישהו נהרג בדרך. כן. אנחנו הציבור שמאפשר שלא יהיה, כמו שהציעה, את אולי תרצי לספר על שלי יחימוביץ', וזה משהו שקורה באירופה, שיש שלטי הנצחה לפועלים. לפועלים. אנחנו שסופרים רק הרוגים ולא סופרים פצועים. נכון. אנחנו שסופרים רק הרוגים ולא את בני המשפחה שלהם. היום אני יושבת לידך כבת לאבא, שיש לאבא הזה, לאבי חיים זיכרונו לברכה, 5 ילדים, ואימא, ואחים, ואחיות, ואבא, וחיים שלמים. אנחנו סופרים לא נכון, לא רק את אלו שמעבר לקו הירוק, לא רק את אלו שנהרגו ולא את אלו שנפצעו מפצעים בינוניים, האדוות האלו הם חיים שלמים, חיים שלמים שנהרסים, שמשתנים. שוב פעם, רק מהסיפור האישי, ההיריון של אמא היה תקין. האחים שלי היו אמורים להיוולד ללא... כל פגם. לגמרי. מאוד ברור. אז באמת בעמוד 8 ובעמוד 9 יש את הטקסט של שלי יחימוביץ', אני חושבת שכרגע לא נקרא את זה, אבל מתוך פוסט שלה והתמונה של השמות, ובמובן הזה זה גם לתת להם את הכבוד לפועלים שנהרגו ולהזכיר ולא למחוק את זה. ואני רוצה לקרוא כאן את הדברים שקפקא כתב בהקשרים אחרים 100 שנה אחורה, עמוד 13, עוברים בריצה. כשאנו מטיילים ברחוב ורואים עוד מרחוק איש רץ לקראתנו, לא ננסה לתפוס אותו, גם אם הוא חלש ומרופט, גם אם מישהו רץ אחריו וצועק, ניתן לו להמשיך לרוץ. זאת משום שעכשיו לילה, ולא אנחנו אשמים, שהרחוב עולה לפנינו באור ירח מלא, מראה לנו את כל זה בצורה ברורה. מלבד זאת, ייתכן שהרדיפה היא לשניים, אולי לשעשוע, אולי הם רודפים בכלל אחרי אדם שלישי, אולי הראשון נרדף, אבל לא עוול בכפו. אולי השני מתכוון לרצוח ואנחנו נהפוך לשותפים לרצח, אולי השניים כלל לא יודעים זה על זה ורצים על מיטותיהם, ג'וגינג של 1920 או משהו כזה. כל אחד על דעת עצמו, ואולי הם סערוריים, ואולי לראשון יש נשק, ואולי ואולי ואולי. ולבסוף, האם אין לנו הזכות להיות עייפים? האם לא שתינו יותר מדי מים? אנחנו מרוצים שגם את השני איננו רואים עוד.
זאת העלמת עין מפורשת, זאת הטקסטורה שממנה אמירות של ידינו לא שפכו את הדם הזה, היד לא מעורבת, הידיים לא מעורבות, העיניים, הלב, זה מאוד ברור מה שקורה כאן, ואלבר קאמי כתב דבר דומה עם הנפילה שגם הומחז ועלה המון בארץ ביפו, על השאלה הקיומית, האם אנחנו באמת חיים בפועל, בערבות הדדית, אנושית, או שנוח לנו להעלים את העין. ואני רוצה לשאול אותך עכשיו לקראת פתיחת המיקרופונים כאן לנוכחות ולנוכחים לשאלות, האם לדעתך האקטיביזם אכן מסב כאן תרומה למאבק הזה? וגם מעניין אותי, יש נזק שקורה לאקטיביזם הזה? כלומר, יכול להיות שהוא מעורר אנטי ממי שמחויבים או שאי אפשר לומר את זה? מה האקטיביזם מחולל בתוך השדה שהתאונות מתרחשות בו? שקודם כל האקטיביזם מחולל תנועה ארצית. הממשלה מקימה, כמו שאמרנו, את ועדת המשנה. יש רצון גם של שרת הכלכלה וגם של שר העבודה לטפל בנושאים, על אף שהפיצול הזה הוא פיצול לא טוב. אני חושבת שהאקטיביזם מוכר פורה עבור עיתונאים ועיתונאיות לעסוק בנושא, לא רק שנהרגים עובדי בניין ופועלים, אלא גם שיש פעולות התנדבות ולהעלות את הנושא על סדר היום, ואנחנו רואים את חן ארצי שרור כותבת באופן קבוע, את בר פלג, את שלי יחימוביץ' וגואטה עוסקים בנושא, את קרן נויבך, את ג'קי לוי ולוסי הריש, את טלי ליפקין שחק, הם שותפים חשובים בשמירת החיים של אותם פועלים. הכניסה של המגזר השלישי וארגוני היהדות ישראלית לצד ארגוני החיים משותפים, פועלי צדק, מעגלי צדק, קולנה ירושלים, הקבוצה למאבק בתאונות העבודה וכמובן קו לעובד, עושים עבודה חשובה גם מול הפועלים עצמם, גם מול התקשורת, הציבור, גם הערת עיניים, הערת לב, וגם באיסוף הנתונים שלצערנו המגזר השלישי יודע לזהות איפה יש כשל בטיפול של המגזר הציבורי, של הממשלה, נכון. של הכנסת, והוא יודע להשלים את החלל הזה בצורה מיטבית. אני חושבת שהאקטיביזם גורם לכל בן אדם היום לחשוב כמה פעמים שהוא עובר ליד אתר בנייה. אני ממש הייתי שמחה לראות איך אנשים שהיום עוברים ליד אתר בנייה, ירימו רגע את העיניים למעלה, הסתכלו האם פועל הבניין שנמצא כרגע בגובה, האם הוא רתום, האם הרתמה שלו רק לא מחוברת ככסתח, אלא מחוברת לקו החיים, שזה צינור חזק ביותר, שעשוי מחבלים שהם חבלי מתכות, שהם אמורים לתפוס אותו חס וחלילה ברגע שהוא נופל. האם יש על ראשם כסדות? האם יש מספיק פיגומי צד? באמת פעולות פשוטות בנוסף לצד מה שאמרנו מקודם על להעניק להם גם מילה טובה, גם מים, גם תשומת לב וקצת להחזיר להם את הכבוד. וגם אני אגיד, בתוך חיי שיפוצים של יומיום, בתוך חיים של כולנו בבתים, צריך להיות המודעות הזאת, לעתים כשמטפסים על הגגות, עבודה עם כפפות, כל ענייני הבטיחות. ויש הבדל בין מה שמתרחש, זה אלה תאונות אחרות, אבל בחוץ אנחנו הרבה פעמים גם נרגיש שזה לא שייך לנו, כי זה כאילו נופל למרחב הציבורי, כמו שקפקא מתאר, והעלמת העין קלה, והקריאה שלך באמת משמעותית. אני חושבת שכש... שרה, אני התנסיתי בזה באופן אישי, שעשינו שיפוצים בבית, והקבלן אמר לאחד הפועלים לעלות למרפסת, שאותה הוא בעצם בנה, וזה גובה של 4-5 מטרים, והם הצמידו סולם, ושניים אחזו בסולם, ומבחינתם זהו, עכשיו הוא יכול לשייף את האבנים, או לבנות, להחזיק את הלבנים שהם מעבירים לו, ואנחנו בשום פנים ואופן לא הסכמנו, עד אשר הם יביאו ריתמה, והתחברו בצורה בטיחותית לעמוד שהיה בגג, והם אמרו, מה, זה יעכב אותנו ביום עבודה, ולא חרם על הכסף שלכם, ולא... חברים, שיקולים מוסריים, נעשים הלל הזקן אומר, במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. נכון שלא כל הציבור רואה עכשיו איך אתם מתנהגים, שאתם מקיימים את השיפוצים בבית שלכם,
אבל הבחירה הזאת, האם לאפשר לאותו עובד בניין ולאותו קבלן להתנהל באופן הלא בטיחותי הזה, או לא, האם לדחות את הטיפול במה שאנחנו רוצים, וכבר נמאס לנו מכל האבק בבית ומכל הלכלוך ורוצים כבר לחזור לבית, האם אנחנו נכנעים לזה, או שאנחנו מבינים שיש ערך לחיי האדם? שמירה על הגוף והנפש, להיזהר לכך ולהקפיד. להדס ולהדס ולגלי דנה ולאסף ולכל מי שנמצא איתנו ועוזר לנו.